תודה שנשארתם איתנו. התומכים הגדולים של ההפרטה טוענים שהמדינה לא צריכה ולא יודעת להתעסק בניהול שוטף של עסקים או אפילו של שירותים ציבוריים. היא צריכה להסתפק בפיקוח, ברגולציה. דוח חדש על מצב ההפרטה בישראל מגלה שעכשיו המדינה מפריטה גם את הפיקוח, מעבירה את הרגולציה לגורמים חיצוניים. מה ההיגיון? שלום לדוקטור שרית בן שמחון. אחת מכותבות הדוח השנתי של פרויקט ההפרטה במרכז לצדק חברתי במכון ון ליר, ושלום לדוקטור אייל טבת, חוקר במכון. שלום. מה אני אמצא בתוך הדוח? דבר ראשון, תמצאי פירוט על 33 תהליכי הפרטה, ולשמחתנו גם 7 תהליכי הלאמה, למרות שצריך לקרוא אותם בדקדוק. בעצם הדוח הזה הוא מעקב, הוא סוג של מוניטורינג על מה שקורה במדינתנו בתחום ההפרטה. אנחנו מבצעים את זה בעיקר... מוניטורינג, מעקב, דרך פריזמה מסוימת, דרך תפיסת עולם ש... לא, כלום. כן, כן, כמובן. אבל לא תפיסת עולם ששוללת הפרטה בצורה גורפת, נהפוך הוא. יש דברים מסוימים שאנחנו... חושבים שאפשר ויש מקום אולי לשקול הפרטה, אבל הדוח כן יוצא מנקודת הנחה שזה קצת שדה פרוץ, התחום של הפרטה בארץ. הוא לא מוסדר, מרוב עצים לא רואים את היער, כלומר אין מישהו שיושב מגבוה ומסתכל ושואל את עצמו, האם אנחנו רוצים להפריט, את מה אנחנו רוצים להפריט, מה הפרטה עושה לחברה שלנו, מה היא עושה לשירות הציבורי שלנו, וזה משהו שאנחנו ראינו עם השנים, ש... בגלל שאין בעצם יד מכוונת או יד חושבת. אבל מישהו בממשלה עושה עבודה ובודק מתי ההפרטה הצליחה ומתי לא, או שלא. לא, אני גם לא חושב שיודעים כמה הפרטות הם ביצעו. החשיבות הגדולה... אין מעקב? לא ברמה הזו. לא ברמה שהדוח שהחוקרים שאמיר ושרית מציגים פה, שזה דוח שלישי כבר. אני לא חושב שמישהו יודע כמה הפרטות יש. אמיר פז פוקס. אמיר פז פוקס, חוקר במכון ומחבר של הדוח הזה יחד עם שרית, כן. גם הדוח הזה הוא רק אפס קצהו של ההפרטות, הם לא הביאו את הכל, הם השתדלו להתייחס להפרטות המשמעותיות, לתהליכים משמעותיים. זה בעצם החשיבות הגדולה של הדוח. כי כשמסתכלים על כל הפרטה שעומדת בפני עצמה, אז הגל ההדף שהיא מייצרת הוא סך הכל קטן יחסית. אם ניקח למשל אפילו הפרטה כמו... של בית החולים באשדוד. אז זה משפיע על מי שגר באשדוד וקצת על האוכלוסייה שמסביב. אז זה מקרה בודד וזה יצר קצת רעש בתקשורת יום ימיים ונגמר. אבל הם בדוח לא לקחו רק מקרים בודדים, הם קיבצו אותם לתחומים. ואז יש את תחום הבריאות, ובתחום הבריאות אנחנו רואים גם על הפרטה של אחיות בתי ספר, יותר נכון, היעדר אחיות מבתי ספר, וגל ההדף שזה מייצר, ההשפעה של זה היא כבר גדולה יותר, זה משפיע על יותר אנשים. וכשניקח את כל התחומים שיש פה, שזה בריאות ועבודה ורווחה ותשתיות וחברות ממשלתיות וביטחון וסביבה וכולי, אז מתקבלת בעצם באיזשהו תמונה... באיזשהו שלב, איך זה בדיוק קרה? רגע, אני מנסה להבין. באיזשהו שלב מישהו אמר, אנחנו רוצים להפריט ולהפריט הכל, זו המדיניות, או שלאט לאט הבינו את רוח המפקד ומימשו אותה בצורה גורפת, אולי יותר מכפי שהמפקד התכוון? אני לא יכולה לתת לך תשובה מדויקת על זה, אני לא חושבת שמישהו יכול לתת את זה תשובה מדויקת. תראי, בסך הכל אנחנו יודעים שהחל מ-1985 הייתה מגמה מאוד חזקה של להוציא דברים מן השוק הפרטי, גם כתפיסת עולם וגם כניסיון להוזיל עלויות בעצם של שירותים, וגם צריך להצהיר את זה, כן, ניסיון לקצץ ולשנות שירותים חברתיים. הבעיה היא שכמו שאמרתי, אין היום איזשהו גוף שמרכז א' את המידע וב' מנסה להבין מה זה עושה. ומה שאנחנו רואים, וזה התהליך אני חושבת שחשוב להדגיש אותו, למשל, בשנה השלישית של כתיבת הדוח אנחנו כבר רואים את זה בצורה מאוד מובהקת. אם פעם חשבנו שמדברים על הפרטה של שירותים חברתיים, והזדעקנו, בצדק. חשבנו שזה מחוץ לתחום, היום זה מוניטור. היום זה כבר המובן מאליו, והשלב הבא כבר קורה, אפילו שני שלבים מעל. אבל זה גם הפרטת מערכת הביטחון, יש שמירה בגבולות, זה על ידי חברות פרטיות, וזה גם חברות הבטחה. נכון, אז זהו. אז אני רוצה לדבר על שלושה רבדים בעצם של מה שקורה. בהתחלה מה שקורה זה שמפרטים שירות מסוים. כמו שאת אומרת,
השירות של אחיות בתי הספר, מערכת ההתחסנות של הילדים שלנו, סלילת הכבישים. על פניו, סלילת כבישים, למה שהממשלה תעשה? כי המדינה לא צריכה לשלול את זה. אבל אפילו ביטחון, הביטחון הקדוש. רגע, אבל אני רוצה להגיד משהו יותר מזה. עולים שלב, מה שקורה זה שבסופו של דבר מעבירים גם את הפיקוח על אותם הפרטות החוצה, כי המדינה, השירות הציבורי לא יודע לפקח כי הוא איבד את המקצועיות שלו בתחום. עכשיו אז גם הפיקוח הוא פרטי. הפיקוח הוא כבר פרטי. כלומר, למשל, היום מי שמפקח על הקבלנים שסוללים את הכבישים, זה כבר קבלנים, קבלני על, אוקיי? עכשיו בואי נעבור עוד שלב. לאט לאט יוצאת היכולת המקצועית מהמגזר הציבורי ועוברת למגזר הפרטי, ואז מגיעים לשלב של תכנון מדיניות. הליבה השלטונית שלנו... ואז מוצאים את המדיניות הכלכלית למכון מקנזי. לא, למקנזי לרנד. לרנד בסוף? לרנד, לרנד, שעשו עבודה, אגב, לא רעה, אבל זה, זאת כל סוגיה אחרת. זה פוקס, כי זה בדיוק, יכול להיות בדיוק. אבל זה סוגיה אחרת, אבל היום את תסתכלי שכל משרד ממשלתי מוציא עבודה של אסטרטגית החוצה. אז אתה כתבת על הפרטת הנמלים? בזמנו, כן. בזמנו, אבל בוא בותר לי את סיפור נמל אילת. מה קרה איתו מבחינת הפיקוח? עודן את העניין של הפיקוח. כדוגמה להפרטת הפיקוח. לא, דווקא בנמל אילת אין עדיין את עניין הפרטת הפיקוח. מי שמפקח על הפרטת נמל אילת זה עדיין הרגולטור, זה רשות הספנות והנמלים, וזה לא משתנה. אבל הדוגמה של נמל אילת היא דווקא דוגמה טובה, ובכלל של הרפורמה המתוכננת בנמלים, לזה שהמדינה באה וקבעה גבול ראוי. זאת אומרת, אנחנו לא באים ואומרים שהפרטה כהפרטה זה דבר רע. אנחנו באים ואומרים צריך לעצב את הגבולות, אבל צריך לקבוע את הגבולות בצורה מושכלת, בצורה נורמטיבית, בצורה מפצה, בצורה הוגנת, ולראות איפה שמים את הגבולות. ומי שצריך לקבוע את הגבולות זה לא מקנזי, גם אם הוא עשה עבודה טובה, אלא זה צריך להיות תהליך פוליטי, ולא רנד. זה צריך להיות תהליך פוליטי שמערב את השחקנים הפוליטיים, את מי שאנחנו בחרנו, וגם לא משרד האוצר. זה צריך להתבצע. אבל אני רוצה עוד ברשותכם מילה אחת לגבי הפרטת הפיקוח. בהרבה מאוד מקרים אנחנו גם רואים שמי שמבצע, הגוף שאליו הפריטו את הביצוע, הוא גם אותו גוף שמפקח, זאת אומרת הוא גם מפקח על עצמו. עכשיו אני אתן, דוגמה ממקום אחר. תראה, לא מטומטמים יושבים שם, כל אחד, כל ילד בן שנתיים יאמר יש פה ניגוד עניינים, אז למה זה כך? זה סיבוב, זו השחתה, זה זדון, זה חלם, מה זה? חלם? זאת לא הסיבה. לא, אני חושב שזה גם הרבה פעמים עניין של נוחות. פשוט זה נוח. אני רוצה לתת דוגמה ממקום רחוק. זה נוח, רק זה לא, זה מופרך. בפריז לפני כשלוש שנים אלאימו את משק המים העירוני. במשך שנים, מאות בשנים, סופק שם המים על ידי שתי חברות בינלאומיות ענקיות, ואוליה וסואץ. ב-2010 אלאימו את השירות. את יודעת מי היום מתנגדים הכי גדולים להעלמת השירות שם? הפקידות הבכירה בעיריית פריז. למה? כי הם כבר לא זוכרים איך לנהל, והם לא זוכרים איך לפקח. הם פשוט לא רצו יותר את זה. הרבה יותר קל להם לחתום על חוזים ולשכוח מהעניין הזה. כנ"ל מה שקורה בארץ. מה שקורה בארץ זה שבעצם יש היום קיצוץ בעצם במשרדי ממשלה. כלומר, את צריכה מפקחים שיסתובבו בארץ ויפקחו, אבל אין לך כוח אדם. את צריכה גם להכשיר אותם. אז את צריכה להכשיר אותם, נכון. ואת צריכה לשלם להם, ואת צריכה, את יודעת, לפתח אותם מקצועית. ומה יותר קל מאשר לתת את זה לחברה שזה התחום המקצועי שלה? הבעיה היא שאנחנו יותר ויותר מוציאים ממש את התפקידים הכי מקצועיים החוצה, ובסופו של דבר, שכמה מסטודנטיי הטובים ביותר יושבים בשירות הציבורי היום, בתפקידים שהם חשקו בהם והתאמצו כדי להגיע להם, והם אומרים, היום אני יושב ומה שאני עושה זה מפקח על הוצאת מכרזים החוצה. אני כבר עושה פחות את העבודה החשובה, העבודה החשובה והמעניינת נעשית מחוץ למשרדי הממשלה. במגזר הפרטי. בדיוק. צבתם אותי? אני מאוד מודה לשניכם. תודה לך. תודה רבה.